ערוץ הילדים, המקום האמיתי. ערוץ הילדים, המקום האמיתי. תמיד עושים מה בראש שלנו, ויש מקום פה לכולם. תרימו את היד אם אתם איתנו במסיבה על גג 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 העולם. שים לי את הביט יו, תן לי להקליט פה. יש לי את הגרוב וכולם איתנו שוב, זה בדוק יהיה להיט, לא? עושים היסטוריה בלי לדפוק חשבון, קבל את הילד זורק את החרוזים על הלשון. תפתח את המצלמה תן את המיקרופון. זוכר את השירים עוד מהרגע הראשון. ערוץ הילדים, המקום האמיתי.